בכל אירוע הצלה מגיעות לבתים ברגעים הקשים ביותר וגם המשמחים ביותר ומעניקות לנשים רבות את השקט ואת הרגישות שלהם הן זקוקות במקרה של מחלה, פציעה או חלילה פגיעה מינית. הכירו את יחידת החובשות החרדיות. כתבתנו לענייני חרדים, אריאלה שטרנבך הצטרפה אליהן למשמרת של נשים באמבולנס. לב שכונה חרדית בירושלים, מהאמבולנס מזנקות, מי במטפחת ומי בפאה, החופשות. הנשים האלה הן חלק מיחידה מיוחדת, יחידת החופשות החרדיות שנוסדה על ידי נשים חרדיות לפני פחות משנתיים. באירוע הזה טיפלתם בגבר חרדי, לא הסתכלו עליכם מוזר? לא, ממש לא, הוא רצח עזרה. יש לנו 150 חופשות היום, חרדיות. הלב שלי אומר לי, עכשיו תצאי, זה המקרה שלך, ואני יוצאת. אנחנו נותנות מענה גם לחופשות שרוצות להתנדב בצורה מסוימת, בדרך מסוימת, וגם אנחנו נותנות מענה בעצם לציבור, אישה שתטפל באישה. גיטי ביר, אם לחמישה, מתווכת במקצועה, החליטה להקים את היחידה הזאת כשהבינה שלעיתים יש צורך בנשים בשטח בזמן אירוע חירום. במהלך הזמן גיליתי שזה ממש לא עניין דתי, זה עניין אנושי. היינו מגיעים לכל מיני מקרים, יותר מתאים שתהיה פה איזו אישה שתעזור לה להתארגן, להתלבש, לשאול כל מיני שאלות אינטימיות. הייתה קריאה להתאבדות, ניסיון להתאבדות, והגעתי לבחורה שהייתה ממש נסערת. כאילו זאת פתאום הייתה הבת שלי והייתה צריכה את הסיוע שלי, את העזרה שלי, את החיבוק שלי, וזה מה שעשיתי. כל הזמן חיבקת אותה, היא הבינה שאני פה בשבילה. היחידה הזאת מתנהלת בהפרדה מגדרית מלאה. החופשות עוברות השתלמות בקורסים נפרדים, ובמשמרת האמבולנס משובצות נשים בלבד. זו הסיבה שהן גם הכשירו נהגות אמבולנס. יש צורך לנהגות. אם איש יכול להיות נהג, למה אישה לא יכול להיות נהגת? זה אותו דבר, זה לנהוג. שיש משהו, עוזבים הכל ורצים? כן. עוזבים הכל ורצים. סוגרים את הגז, את התנוח ורצים. פותחת הדלת של הבית, רואה אחת מהשכנות או אחת מהשכנים או מישהו בחוץ, ואני אומרת, בואו תשמרו על הילדים, ואחר כך אני יכולה לרוץ. השאיפה שלי זה שכל אישה שמרגישה את הצורך לקבל טיפול רפואי בידי אישה, שיהיה לה את המענה הזה. לא משנה חרדים, חילונים, יהודים, ערבים, לא משנה. ולא מעט פעמים התגובות שנתקלות בהן כשהן מגיעות לשטח הן בעיקר של הפתעה. היה מקרה אחד שיצאתי אליו באמצע הלילה בראש השנה, ואני דופקת בדלת, והאישה שבעצם בשבילה קרו יושבת על השפה ממול, והיא אומרת לי, It's a lady! יצא למישהי מכן לקבל לידה? הוא חושב. הוא יצפרי לנו. 42. 42 לידות? לידות. הסיכה הזאת היא בשבילן סמל לחיים שעזרו להביא לעולם. כל אחת שמקבלת לידה, אני הולכת לתת לה סיכה. הסיכה בעצם רואים שיש פה חסידה שמביאה תינוק, כי זה בעצם מה שהחופשות שלי עשו, הם עזרו לילד. יוצאים ממשהו כל כך טוב בידיים, תרתי משמע, אז זה דבר שאני ממש מאוד מאוד מעלה אותו על נס, מה שנקרא. יחידת